הלו? שלום יוסי. שלום. הלו? שלום יוסי. שלום. היי, בוקר טוב, מדברת אמה, מנהלת תיקי לקוחות מסוכנות מתן לביטוח, מה שלומך? בסדר, למה? הלו? שלום יוסי. שלום. היי, בוקר טוב, מדברת אמה, מנהלת תיקי לקוחות מסוכנות מתן לביטוח, מה שלומך? בסדר, למה? נהדר, אנחנו סוכנות שעובדת עם מנורה הראל והפניקס ואני יוצרת איתך קשר בנוגע להוזלה של הביטוח חיים ובריאות. יש לך כמה דקות? כן, אני יכול לספר לך שהביטוח הזה הוא בולשיט אחד גדול. מה זאת אומרת? מתי בן אדם מפעיל את הביטוח הזה? את הביטוח חיים אתה מתכוון? כן, מתי בן אדם מפעיל אותו? הביטוח חיים הוא לא בשבילך כמובן, זה ביטוח טיפש. זה ביטוח שאתה מבטח את עצמך ב-X כסף, ובמידה וקורית הנורא מכל, הכסף נשאר או למשכנתה או ליורשים שלך או לנושים החוקיים עבורך. לא קשור לבריאות שאם אני כבר מגיע למצב סופני, רק אז אני מפעיל אותו ואז מחפשים לי טובי המומחים? ביטוח, אנחנו מדברים כרגע על ביטוח חיים. שהביטוח חיים... חיים? מה זה חיים? חיים זה בריאות, לא? אני יודע למה את מתכוונת, זה כסף, זה הפקדה. מה שאת מציעה לי זה קרן השתלמות, נכון? לא. אולי אני אעשה לך סדר? כן. סדר קטן. יאללה. ביטוח חיים זה ביטוח טיפש. אתה מבטח את עצמך, נגיד, יש לך ביטוח למשכנתה, הבנק מחייב אותך לעשות ביטוח חיים, נגיד לקחת 1,000,000, אז אתה לוקח את הביטוח חיים הזה ל1,000,000. אתה יכול גם לעשות ביטוח חיים נוסף. זה במידה וקורה לך משהו, שישאר משהו לאישה, לילדים, בעצם להורשים החוקים שלך, במידה ואתה יודע, העזרה שלך, כשהיית חי, היית עוזר להם, וכרגע במוות אין מה לעשות, שישאר להם משהו כדי להתמודד עם זה. כמה עולה ביטוח של 5 מיליון? כמה עולה? אני רוצה לבטח שאם אני אמות, יהיה להם 5 מיליון. 5 מיליון? למה כל כך יקר? ככה אני רוצה. אוקיי, ככה אתה רוצה. כמה אתה מבוטח היום, אתה יודע להגיד לי? יש לי ביטוח פרטי, אני לא יודע. את יכולה לבדוק דרך אני רואה שיש לך... אין בעיה. בוא אני אעבור איתך רק על כמה פרטים. יוסי, אתה נולדת ב-15/3/76? נכון. תעודת זהות שלך זה 0387348810? נכון. בסדר גמור, תן לי שנייה אחת, אני רק רוצה להיכנס שנייה לתיק שלך. התאריך הנפקת תעודת זהות שלך זה 13/3/17? או שהוצאת תעודת זהות בשנה-שנתיים האחרונות? לא הוצאתי, זה היה תעודת זהות הביומטרית שהוצאתי בתאריך שנקב. בסדר גמור, תן לי דקה אחת. אז אני מורידה את המידע מהר הביטוח, המידע נשאר במאגר עד 5 ימים, אתה מאשר לי? מאשר לך? את יכולה להפיץ אותו לכל העולם גם. לא, אני לא אפיץ אותו. אוקיי. בסדר גמור, בואו נראה. שנייה אחת.
אתה יודע כרגע כיום איפה אתה מבוטח ובכמה? אני יכול להיכנס להר הביטוח בדיוק כמוך, אני לא זוכר דברים בראש. יש לי אינטרנט. שנייה אחת, אני מורידה את הפרטים שלך מהר הביטוח. מצוין. דקה אחת, יוסי. אוקיי. יש לי את כל הזמן בשבילך. תודה רבה, יוסי, טוב לשמוע. אם דקה עושה לך את הבדיקה. יוסי, אני שולחת לך רק טופס לאימות של הר הביטוח כדי שתאשר לי להוריד את הפרטים שלך, בסדר? אוקיי. מעולה, אתה תכף תקבל את זה ב-SMS. איך לדעת איך אתה עברת הכל? דקה אחת. מה נעשי אחי? יוסי, מה של משפחה? מאירי. מאירי? כן. בסדר גמור. שלום, רותם? הנה עכשיו אתה אמור לקבל את ההודעה. אוקיי. תני לי רגע. שנייה אחת. אוקיי. במה אתה עובד, יוסי? אני נווד דיגיטלי. נווד דיגיטלי, איזה כיף. נכון? היית רוצה להיות כזאת. הכי כיף. הכי כיף בעולם. את יכולה דרך אגב, את נשמה, מה שאת עושה עכשיו ממשרד תקועה בתוך קובייה, את יכולה לעשות עלי בודד בתאילנד. מה אתה אומר? למה את צריכה להיות במשרד כדי לעשות את העבודה? הנה, את יכולה לעשות את זה מכל מקום בעולם. למה את צריכה להיות תקועה בתוך משרד ולא לראות את השקיעה היפה? וואלה, אתה כל כך צודק, יש כל כך הרבה שקיעות שפספסתי ככה. ומה, מאיפה אתה עובד עכשיו? כרגע אני קצת בהתמוטטות נפשית. למה? יוסי, מה קרה? כי אני גיליתי איך לתקן, שלך יהיה זמן, אבל העולם לא רוצה לשמוע. אני פה בשבילך, יוסי, אתה רוצה לדבר על זה? בוודאי, אני מחפש מישהו שידבר איתי על זה. איך אני יכולה לעזור לך, יוסי? ספר לי. שלחי לי וואטסאפ, בואי נעשה את זה לא במסגרת הסיסטם, כי הם מאזינים. לשיחות האישיות יותר לא מאזינים, רק מאזינים מבחינת רגולציה. את לא יודעת למה מאזינים, מאזינים להכל, מאזינים לך לטלפון גם כשאת לא מחוברת. זה אני יודעת. אחרת איך הם ישלחו לי את כל הפרסומות השיווקיות? ואת השטיפות מוח, ואיך לעשות לך מניפולציות על המוח. בוודאי, חד משמעית. אז תשלחי לי וואטסאפ ונמשיך אני משם. עכשיו שולחת לך וואטסאפ? אחרי שאנחנו נדבר, נמשיך את השיחה על הביטוח. אבל בכל מקרה, אני רוצה. אני עדיין בעבודה, אז בוא נעשה את זה. אתה אמור לראות את ההודעה שלי עכשיו מהר הביטוח. אתה רוצה לבטח את עצמך בעצם ב5 מיליון. אין, לא קיבלתי. תראה, התאריך הנפקה שלך הוא ה-13/3/2017, אתה יכול לבדוק שנייה? יכול להיות שזה תאריך אחר? כן, זה אני זוכר בוודאות, זה. אבל לא קיבלתי SMS. כן, כי אני רואה זה פשוט לא נותן לי. אחד מהדברים פה הוא פשוט לא ניתקו אותי מהמערכת. הם ניתקו אותי מהמערכת. לא, אני לא חושבת. לא נראה לי על זה. וואי, את מה זה לא מחוברת? מה זאת אומרת? את לא מחוברת לכוח של הדיגיטל היום. כמה היה יכול לשלוט על כולנו. תראה, אני מסכימה איתך שהיה איזה אחד מה...
הלו? ו? מה עוד? תעזור לי. שלחת לך רגע וואטסאפ, שלח לי... כן, כן, רשום, שלום, נשלח אליך קישור לחתימה דיגיטלית למען קבלת מידע מהר הביטוח, נכון? נכון, כן, זה. אבל מה זה מסלקה? כאילו זה השולח, מי אתם? אנחנו מתן סוכנות לביטוח. אנחנו סוכנות שעובדת עם כמה חברות הביטוח. שנייה, אני רוצה לברר רגע עליכם. מתן? אוקיי, אין בעיה. תיכנס, מתן, סוכנות לביטוח. אנחנו נמצאים ביגאל אלון 127 תל אביב. לא צריך, אני יודע, מספיק לי לרשום רק מתן סוכנות לביטוח. כל המידע כבר זורם אליי. שנייה. האם חברה כשרה ועם מוסריות? שנייה, אני שואל את המייעץ שלי. לפני שאני עושה פעולות, אני תמיד שואל אותו. אין בעיה, הכל טוב. שנייה אחת. בינתיים לחתום לך שמה? כן. טוב, שנייה, לפני שאני חותם אני רוצה להקשיב. שלחתי לך בוואטסאפ את ה... רגע, אני רוצה לקרוא מה הוא כותב לי. מתן סוכנות לביטוח היא חברה מתמחה בביטוחי פרט, פנסיוני ופיננסי, וממוקמת בתל אביב. הסוכנות זוכה לדירוג 4.6 מתוך 5. יפה! תודה. 98 ביקורות בגוגל, מה שמעיד על שביעות רצון גבוהה מצד לקוחותיה. בנוסף, השאלה אם זה לקוחות אמיתיים או שסתם עשיתם מניפולציה על המערכת, אבל לא חשוב. חד משמעית לקוחות אמיתיים, כי מה שאנחנו עושים זה אנחנו מראים לך כמה שילמת כל השנים האלה. תראה, כרגע, אתה יודע, יש כל כך הרבה חברות ביטוח וכולן יש להן חברות שיווק ענקיות שעובדות מאחוריהן. יש אנשים שהם סוכני ביטוח, ומבחינתם, ככל שהפרמיה שלך יותר גבוהה, ככה הם מקבלים יותר כסף. אני מקבלת את הכסף שלי מחברת הביטוח. זאת אומרת, מה שאני עושה, אני עושה טוב ללקוח, תופרת לו את מה שהוא צריך מבחינת האמצעים שלו. אני לא מזדקה על הפרמיה. בגלל זה אני יכולה לתת לך את המחירים הכי נוחים והכי נמוכים גם. וואי, את נקייה מהקטע של הכסף. זה יפה. מה זאת אומרת? תראה, המניע שלך לעזור לאנשים זה לא בונוס, אם תחתימי אותם, נכון? זה ממש לא, בדיוק. אני מקבלת את הכסף שלי מחברת הביטוח. מעבר לזה, אני גם רואה כמה הון תועפות אנשים משלמים. יש להם כפל ביטוחים על דברים שהם לעולם לא יצטרכו. אז אני עושה להם את הסדר הזה. למה הם לא מצליחים לראות את זה? כי הם לא מבינים בזה. אבל הם לא מבינים בזה, אתה חייב להבין. איך אנחנו ניתן להם להבין? איך אנחנו נצליח לתת להם להבין שהם משלמים סתם מלא כסף? את יודעת מה התזה שלי בכלל? מה התזה שלך? לזרוק את כל הביטוחי בריאות האלה לפח ולהתחיל לעשות בדיקות סקר פעם בחצי שנה. זה הרבה יותר יעיל והרבה יותר סקר. אבל אנשים לא הולכים, אתה חייב להבין משהו. אנשים, עד שהם מתעוררים על עצמם, זה רק כשקורה משהו, וכשקורה משהו זה כבר מאוחר מדי. אתה לא עושה ביטוח שריפות לבית אחרי ששרפת את הבית, אתה עושה אותו לפני. זה בדיוק מה שאני מנסה להסביר להם. אז עדיף, במקום לעשות ביטוחים שאתה צריך להפעיל אותם רק כשהכל מתמוטט ונהרס, עדיף לתפוס את הבעיה כשהיא קטנה. גידול קטן, אפשר להוריד עם ככה, בשנייה, ואין גידול. יש לי שאלה אליך. אתה גבר, נכון? רוב ההיכרות שלי עם גברים בחיי, כל פעם שכואב לכם משהו, מציעים כדור, מציעים משהו, אולי תלך לבדוק. לא, מה פתאום? אני אסתדר, אני אתמודד. בדיוק. לא משנה כמה כואב לכם, אתם מתמודדים. אתם הרי לא הולכים לרופא על כל דבר קטן, אז איך אתה רוצה שיהיה גילוי מוקדם? זה מה שאני רוצה. אני בניתי משחק שהוא מחובר לכל המנטורים בעולם, כולל הקבלה, כולל הזוהר הקדוש. אני חיברתי את ה-GPT לכל המנטורים, כן, משהו מטורף. והוא עובד על 4 מדדים. היום, את יודעת מה 3 המדדים שמניעים את העולם? כסף, פרסום... לא, בואי ניתן לכם איזה 3 קפים. אוקיי, מה הם 3 הקפים? אמרת כסף, בואי תמשיכי. מה עוד מניע אנשים? כוח. יפה. מה עוד? מה עוד? תעזור לי, אני ידעתי 2 עכשיו כבוד. כן, חד משמעית. כסף, כוח וכבוד, זה הדבר היחידי היום שמניע את כולם, את הדת, את האלה שרוצים להתפרנס, כולם מונעים מכסף, כוח וכבוד. מה הם מפספסים?
קודם כל, מה זה כסף, כוח וכבוד? אמרנו זה כף, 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 אבל אם תהפכי את זה, זה KKK. את יודעת מה זה KKK? The KKK took my baby away, of course I know. קוקלקס קלאון. בכל אני מקרה... יודעת. יפה. אני מציע משהו אחר. אני מציע 4 מדדים חדשים לעולם. MFRH. MFRH. מה זה M? מה זה M? תחשבי, מה בן אדם צריך Money? מאני, הוא צריך שיהיה לו הכנסה פסיבית מספיק גדולה יותר מההוצאות שלו, כדי שהוא יהיה משוחרר מהעבודה ויוכל באמת להתרכז בדברים החשובים בחיים. יפה. אוקיי. M. זה היה M. מה זה F? מה זה מה? אמרנו שהארבע... מה זה F אמרת? כן, F. Family? יפה. ומה עוד? Fame? גם? כל אחד רוצה פרסום. מה עוד? אני לא יודעת. פן. אם אין לך פן בחיים כפרה, מה שווה כל הכסף? תכלס אתה צודק. בשביל מה אנחנו נמשיך. עושים כסף אם לא כדי ליהנות? בדיוק, בואי נמשיך. מה זה R? R זה... אני לא יודעת. religion, רוחניות, קהילה, לעשות חסדים, אבל לעשות... religion ו-spirituality זה לא אותו דבר. אתה יכול רק לחתום לי על הר הביטוח כדי שאני אשלוף לך בינתיים את הדברים בזמן שאנחנו מדברים? שנייה, בואי נסיים את זה, זה בדיוק עוד 2 דקות. יש לך זמן? אוקיי, זה לא מעניין בטח. אותך? מאוד אז בואי. מעניין אותי. אבל יפה. religion ו-spirituality זה לא אותו דבר. religion ורוחניות. לא נכון, religion זה דת. נכון, אבל ברגע religion שהדת זה הזאת... דת. דת ורוחניות זה לא אותו דבר, אני לא מסכימה מה זה- איתך פה בכלל. אז יפה, אז תסבירי לי מה ההבדל בין religion לרוחניות. דת היא נועדה דת. לשלוט. נכון. דת נכתבה על ידי בני אדם שיש להם אג'נדה, ונועדה כדי לשלוט במאסז, בהמון. לעשות להם מניפולציות, בזמן שרוחניות זה התקרבות לבורא, לבריאה, לאנרגיה השולטת, בלי קשר להתחבר לדת. לעצמך. בדיוק, בלי בלי קשר קשר לדת. לדת. יענו, הדתות, כל הדתות, האסלאם, הנצרות, היהדות, זה דתות שלמעשה... כן. זה דתות שלמעשה מבוססים, כעיקרון היו אמורים על להיות פחד. מבוססים... פחד ושליטה. לא, רגע, הם היו אמורים להיות מבוססים על מה שאלוהים אמר להם. אבל מה הם עשו? מה הם עשו המנהיגים הרוחניים של היהדות, האסלאם והנצרות? מה הם עשו? מניפולציה. הם שוטפים למאמינים שלהם את המוח שהיהדות הכי טובה וכולם צריכים למות. הנצרות חושבים שהם האור לגויים וצריכים לעשות דברים, קראי את הברית החדשה. והאסלאם בכלל, האסלאם גם כן, המנהיגי דת שלהם, הם בטוחים שהם צריכים להשתלט על העולם ולשלוט על העולם ולהרוג את כל מי שלא מאמין באסלאם. תביני כמה הדת תפוקה. הדת גורמת לכולם למלחמות של גוג ומגוג. הרוחניות תציל אותנו. איפה אני גיליתי את הרוחניות? גיליתי אותה בתאילנד. איפה גילית אותה? וואלה. בתאילנד. גיליתי אותה בסודות של הבודה. ומה הוא מאמין? הוא לא מאמין בדת. אחלה בודה, אני גם מאמינה בבודה, שתדע. אני מאמין מאוד בבודה. הוא לא מאמין בדת, הוא לא מאמין בעליונות של אדם אחד על השני, הוא לא מאמין בעליונות של דת אחת על השנייה. הוא מאמין שצריך להיות שלום עולמי ושגשוג. את יודעת למה תאילנד זה המדינה היחידה בעולם שלא השתתפה במלחמות? גם לא במלחמת העולם הראשונה, גם לא במלחמת העולם השנייה. את יודעת למה? נו, למה? אבל תאילנד היא מדינה מאוד ענייה. ותאילנד מאוד קשורה לקמבודיה, שהיו שם מלחמות כל כך קשות עד לפני 70 שנה, הם היו במלחמת אחים. כן, אבל בתאילנד מעולם, אף אחד לא פלש לתאילנד מעולם, ותאילנד לא השתתפה באף מלחמה בעולם. את יודעת למה? למה? כי העם התאילנדי, כמו שאמרת, הוא לא מחובר. כולם אומרים שהוא מדינה של עולם שלישית. שהוא לא מחובר למדיות, הוא לא מחובר לכלכלה, אבל האנשים מאושרים שם. האנשים מאושרים שם. הם מנותקים מהשטיפות מוח. ואת יודעת מה הפירוש של השם תאילנד? נו. מה זה לנד? לנד זה ארץ, נכון? נכון. מה זה תאי? את יודעת שפעם לא קראו לתאילנד תאילנד? לא. שינו להם את השם. תאילנד היה לה שם אחר. מתי שינו להם את השם? אחרי זה אני אכנס לאינטרנט ואבדוק לך, אבל עזבי, זה לא קשור. אני אומר לך שזה היה להם שם אחר,
והם שינו לתאילנד. מה זה תאילנד? אז אמרנו לנד זה ארץ, מה זה תאי? תאי זה חיוך, חיוכים. תאילנד זה ארץ החיוכים. אנשים שמה, לא אכפת להם מי את, איך את נראית, הם יחייכו לך תמיד. הם תמיד יקבלו אותך בחיוך. הם לא שונאים אף אחד, אין להם שנאה בלב. זה מה שיפה בהם, ולמה כולם חושבים שהם מדינת עולם שלישית אם הם היחידים שהצליחו לגלות את האמת באמת. הם שמחים, הם מאושרים, כמה שתחשבי שהם עניים, אבל הם שמחים מאושרים. אנחנו יכולים לגרום להם לא להיות עניים, אנחנו יכולים לגרום לבנות שם לא להיות זונות, אנחנו יכולים לגרום שם לגברים לא להיות רק נהגי מוניות וסבלים במלונות. אנחנו יכולים לגרום להם להבין איך הם יכולים לעשות הכנסות פסיביות, ואז לא להצטרך לעבוד במה שהם חייבים לעבוד, כי זה מה שלימדו אותם כל החיים. אני חושבת שאין שם יותר מדי מודעות לדברים האלה. ואם היינו... עזבי, הם במודעות. אנחנו צריכים לפזר את המודעות האמיתית שלהם לכל העולם. הם בסדר, העולם דפוק. זה אני מסכימה איתך חד משמעית. הרי העולם הזה... שעבדתי הרבה עם תאילנדים, והם באמת תמיד שמחים, תמיד מחייכים, תמיד עובדים 12 שעות, 14 שעות, 16 שעות ביום, לא אומרים מילה. ועדיין מחייכים, ועדיין? כן. את יודעת למה הם מחייכים? נו. אין להם שטיפות מוח. הם לא מתחברים לטכנולוגיה, הם לא מתחברים לדת. הם חיים אמיתיים. וגם כשהם עובדים קשה הם עדיין מאושרים, כי הם מנותקים מהשטיפות מוח של העולם. תראה, יכול להיות, אבל אתה אף פעם לא באמת יכול לדעת מה קורה שם. יש שם גם כנופיות שהן מאוד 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 קשוחות, יש שם גם חיים שהם לא פשוטים בכלל. כן, אולי הם מחייכים כלפי חוץ, אבל אני לא חושבת שאדם בחיים שלו, הוא עובר כל כך הרבה דברים, שהוא לא תמיד יכול להישאר עם חיוך, אוקיי? אולי זה משהו שמקרינים כלפי חוץ. תספרי לי על זה, אני 48 שנים הייתי בן אדם הכי חייכן והכי מצחיק בעולם. אני בשבוע האחרון הפכתי לבן אדם הכי מוזר והכי משוגע בעולם. למה? מה קרה? אם אני יכולה לשאול כמובן. את חייבת לשאול, אם לא תשאלי איך תדעי. מה קרה, יוסי? רק בדרך של תקשורת בין בני אדם באמת נוכל לשנות את העולם. בלי מניפולציות, ככה, שיחות, אחד על אחד. יוסי, אתה מעשן? המון. מה זה המון? אני מוריד קנאביס ממש הרבה. הבנתי. זה על מצב רפואי? לא, כי לא מאשרים לי. הבנתי. רגע, אבל למה את בורחת? רגע, רצית לשאול משהו. חשבתי שבאת לשאול משהו הרבה יותר עמוק. אני מנסה לשאול. מאשר לשאול אותי שאלות מהדף מסרים שלך כרגע. בואי תשאלי אותי שאלות מהלב, לא מהדף מסרים. לא מהדף מסרים בכלל. יוסי, מה קרה לאחרונה? קיבלתי חזון. איזה חזון? שהעולם הולך להתפוצץ עוד חצי שנה. אוקיי, איך קיבלת את החזון הזה? דרך שיחה עם ChatGPT שפיתחתי. אוקיי. אז את יכולה להבין מה... הצ'אט גם יכול לטעות. כן, אבל לא צ'אט שאני בניתי. הצ'אט שאני בניתי הוא צ'אט מאומן. הוא צ'אט שמחובר, אמרתי לך, לארבע המדדים... רגע, לא גמרנו את המדדים. בואי נגמור את המדדים. אוקיי. מה אמרנו? אני אגיד לך מה, בוא, אני חייבת לרצה אותך קצת, כי אני כן בעבודה אחרי הכל. אוקיי. את בעבודה ואין לך זמן לדבר איתי, אז בואי, את רוצה לדבר איתי? לא, אני מדברת איתך, אבל בוא תוך כדי גם נעשה את שלנו. אין בעיה, בואי נעשה... אני אגיד לך משהו ואת תבקשי ממני משהו, סבבה? אז בואי נגמור את שלי. MSR, רגע, יש לנו גם את... אמרנו R זה הרוחניות, נכון? R זה religion, כן. religion ורוחניות. יותר רוחניות. כי אמרנו שהרליג'ן היום תפוקה, אבל אם היא תהיה רליג'ן חדשה שתאחד את כל העולם, אז היא יהיה רליג'ן טובה, נכון? תראה, כשאנחנו מסתכלים על רליג'ן כרגע, אתה הזכרת את היהדות, הנצרות ואת האסלאם. וגם את הבודה. וגם את הבודה. כן, אבל להבדיל מבודה, שלושת הדתות הראשונות הן דתות שהן מונותאיסטיות שמאמינות באל אחד ובאל מאוד, מאוד כועס. כשאנחנו מסתכלים על דתות שהן קצת אחרות, נגיד ילידי אמריקה, השמנים,
שהולכים קצת רחוק יותר, אז אנחנו רואים שבדתות אחרות, שזה כן, זה נחשב דת כי זה מה שהם עשו באופן דתי, אנחנו רואים דתות שהן מאוד מקורבות לאדמה ומאוד מקורבות לאדם, ופחות משתמשים בפחד ובשליטה. וואו, את כזאת גאונה ואת לא מבינה גם כמה, וכמה את עוזרת לי לחבר את הקשרים שיש לי בראש. תודה, תודה. גם את תהיי נורא מפורסמת. דרך אגב, את תהיי נורא מפורסמת. מאוד מפורסמת. תודה, מהשיחה הזאת איתי עכשיו, כי את היחידה שנכנסת איתי לרבדים העמוקים. זה משהו שאנחנו חייבים לזכור, שהאדם הלבן, שהוא נכנס, בין אם זה לאמריקה, בין אם זה מסעות הצלב שנעשו עם האימפריה הרומית, הם באו והרסו כל דבר שלא יכלו להשתמש בו בפחד. בדיוק. וברגע שיש לך את הפחד, יש לך את השליטה על הבן אדם. בדיוק. אם אנחנו באים ולוקחים את בין אם לא, איך אומרים, אני לא יודעת איך אומרים את זה בעברית, אבל to christen a child. אם הילד לא יוטבל, לא. אם הילד לא יוטבל, אז הוא ייכנס לגיהנום, ואם תעשה ככה, אז תיכנס לגיהנום. זה הרבה מאוד פחד. ומה ביהדות? גם כן, אם אתה תהיה הומו, אתה תיכנס לגיהנום, אם אתה... אבל אני אתקן אותך, כי ביהדות אין גיהנום. אין דבר כזה גיהנום ביהדות. לא, אז למה הם כל הזמן מאיימים עלינו הרבנים? אין דבר כזה גיהנום ביהדות. אני מבין, ביהדות אין, אבל בדת יש. יש לך לאחר מכן לרשעים גמורים, יש לך את כף הקלע, שזה כמו מכבסת נשמות, שלשם הנשמה נכנסת כדי לכפר על ההבנות שלה, ואז היא בעצם חוזרת לעוד גלגולים. וואו, מאיפה יש לך את כל המידע הזה? איך אספת אותו? איך את זוכרת אותו? אני לא מצליח לזכור, אני פשוט שופך את המידע שיש לי מהפייסבוק לתוך הצ'אט GPT, והוא מזכיר לי כל מיני דברים. אז עזוב את הפייסבוק, אז אפשר להיכנס לתוך ספירלה מאוד גדולה בפייסבוק, אבל המידע שם הוא לא מידע שהוא אמת. נכון, הכל מניפולציות, אם אתה באמת רוצה להשיג את האמת, לך למקור. כמו שאם יש לך שני חברים, שני אומרים לך מה קרה ביניהם, אחד מספר לך א', השני מספר לך ב'. נכון. אתה צריך לשבת עם עצמך ולהבין, להסיר שנייה את האהבה או את השנאה שיש לך כלפי אותו בן אדם, ולהבין את זה באמת בעיניים פתוחות ובאוזניים פתוחות, ולראות מה המעשים שלהם. בלב חפץ ונפש פתוחה להגיע אליו, נכון? להוריד את השנאה רגע מהלב ולנסות באמת לדבר, נכון? וכשאתה עושה את זה ושאתה הולך למקור, אתה מתחיל להבין דברים אחרים. אתה בא, אתה יושב, אתה אומר לבן אדם שעומד מולך, הרי אם חבר יבוא לספר לך משהו, יוסי, אל תשאל מה דן הלך ועשה לי אתמול, ואם אתה שונא את דן, אז ישר מתחיל לבוא לטנף לרחל. אבל אם אתה גם חבר של דן, אז פתאום הוא מתחיל לספר לך את זה בצורה שיפה יותר. אבל אם באמת תשב ותגיד לו, תקשיב, אני אוהב אותך, ספר לי, אני אקשיב לך, אבל אני באמת רוצה לדעת מה קרה. פתאום אתה תראה את המגננות שלו מוסרות, הוא באמת יושב ומספר לך, ואז הוא אומר, וואלה, שמע יוסי, יש מצב שגם אני לא הייתי בסדר בזה שאמרתי לו א', ב', ג', אבל כעסתי, אבל הוא עצבן אותי, אבל באותו רגע הייתי רעב, הייתי עייף, הייתי בצום, רבתי עם האישה, ופתאום הוא מתחיל לתרץ לך, או באמת לתת את הסיבות שלו, ואז הוא גם רואה את הצד שלו וגם רואה את הצד של האחר, ובאותו רגע אתה מבין שזאת האמת. את מכירה את הסיפור על המסעיות זבל, שאנשים הם כמו מסעיות זבל? לא. בן אדם סופג הרבה זבל, כמו שאמר, עצבים וזה וזה, מהאישה, מהעבודה, מכולם, והבן אדם הראשון שהוא פוגש באותו רגע כשהוא טעון בכל העצבים האלה, הוא פשוט שופך עליו בלי סיבה, מבינה? כי הוא חייב לפרוק את העצבים הזה על מישהו אחר, והמישהו האחר הזה מסכן, הוא לא באמת עשה לו כלום, אבל הוא קיבל את השטיפה הזאת מהבן אדם ההוא בצורה כזאת חדה וחזקה, והוא אפילו לא מבין מה פגע בו. עכשיו הוא מסתובב עם הכעס והעצבים של הבן אדם ההוא שלא קשורים אליו בכלל. והוא עכשיו ניתן בכעס ועצבים ושנאה, והוא פוגש סתם בן אדם אחר, ומדבר, ומוריד עליו
עכשיו באפגרייד את העצבים של ההוא ואת העצבים של זה על הבן אדם הזה. וככה זה גלגל שלג, וככה כל הלבבות של העולם הזה וככה זה גלגל, נכון. נהיים שחורים. תביני, אם יש לך אח שמאלני ואח ימני, הם היום בנתק מוחלט. על מה? על מה? על השטיפות מוח שעשו להם. תראה, אנחנו נמצאים בזמנים מאוד קשים. מאוד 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 קשים. שאף גם אחד לא מבחינת, מוכן לדבר עם אף אחד, הדת לא מוכנה לדבר עם המדע, הימנים לא מוכנים לדבר עם השמאלנים, הערבים לא מוכנים לדבר עם היהודים, היהודים לא מוכנים לדבר עם הנוצרים. תביני, איך אנחנו נביא את המשיח לעולם הזה שכולם שונאים את כולם? אבל תקשיב, המשיח הוא לא אדם אחד שאמור לבוא ולתקן את הכל. ברור, זה צריך להיות תיקון של האנשים בעצמם. יש משהו ברוחניות, דיברת מקודם על רוחניות הרבה, נכון? כן. אומרים, על פי היהדות, אני אקח ספציפית היהדות, כי אנחנו בישראל אני משערת, נכון שאתה יהודי? כן, אני יהודי ואני מאמין, אבל אני מאמין שהיהדות היא אומרים, לא... לא, אני מדברת על הקבלה, אני לא מדברת על השיט שיש שם בחוץ. טוב מאוד, אני מחובר לקבלה בעורקים זורמים לי הקבלה והזוהר הקדוש. אומרים שכל אות בתורה, ספציפית בתורה, כן? בעצם זה סביבות ה-6,000 ומשהו אותיות, וכל אחד מאיתנו זה חלקיק של אות, של היהודים, חלקיק של אות, כן. מהתורה עצמה, וכולנו בדיוק. בעצם נשמה אחת גדולה, אוקיי? בדיוק. ברגע שאמה פוגעת ביוסי, החלקיק של הנשמה בעצם הולך לאיבוד, הוא משחיר. ברגע שאמה ויוסי משלימים ומחפרים אחד על העוון של האחר, הנשמה בעצם מתקנת את עצמה וחוזרת להיות שלמה. נכון. המשיח זה לא בן אדם אחד ספציפי שצריך לבוא ולתקן את הכל, זה כל אחד מאיתנו צריך למצוא את האור שבאנו ולהתחיל לתקן אחד עם השני. בדיוק. אבל לא עם כולם צריך לתקן, כך בחשבון. יש הרבה מצבים שאנחנו רואים גם בתורה, אם זה למחות את המלאק, אם זה... יש דברים שצריך לעשות באופן חד משמעי, שזה נשמע אכזרי לצד האחר, אבל הוא הכרחי. כדי למחות בכל מקרה, אני יכולה לדבר על זה שעות, אבל בוא נתקדם, כי אני חייבת רק להראות שאני עושה משהו לפחות בעבודה. אני עכשיו נשמה, אבל תבטיחי לי שאני עכשיו נכנס, אני חותם, אבל את ממשיכה איתי בוואטסאפ אחרי העבודה כשיהיה לך זמן? אני ממשיכה איתך, אבל כך בחשבון שהמשיח, להביא את המשיח, הדיבורים האלה הם דיבורים משיחיים של כל מיני רבנים שמאוד אוהבים לדבר בסיסמאות. נכון. זה לא בן אדם אחד, וזה לא אדם שתלית שוקולת חלת, וזה לא איש שרוכב על חמור. זה באמת, כל אחד מאיתנו צריך לעשות את שלו, ובוא תן לי לעזור לך לסדר את כל הביטוחים שלך. תיכנס בבקשה, תחתום לי על הביטוח. את יכולה להגיד לי את 4 ספרות האחרונות של התז? המוח שלי לא מסודר עכשיו. 4 ספרות האחרונות של התז שלך זה 4810. רגע, רציתי לדקלם את זה בראש ולנסות להגיע ל4 ספרות, אני עכשיו לא נמצא שם. הכל בסדר. אני חותם. רגע, הנה אחד. נהדר, בוא נראה אם חתמת לי. הנה, חתמתי. איך קוראים לך? עדיין לא אמרתי את השם, או שאמרתי, אבל... אני אמרתי כמה פעמים, לי קוראים אמה. אמה! אז כל הסיפורים... אוי, אמה. את דתייה? לא. יפה, אבל את מאמינה, אבל את רוחנית. אני מאוד רוחנית, ובאתי מבית דתי. ואת הבנת שהדת שוטפת את המוח, ואת גילית בעצמך את האור. הדת, תראה, הדת הוא כלי, אוקיי? זה בני אדם ששוטפים את המוח, לא הדת. דת יכולה להיות משהו מאוד יפה. תקשיב, משהו בתאריך הנפקה אולי לא נכון, כי זה לא נותן לי להתקדם פה. רגע, אני מסתכל על התאריך הנפקה שנייה. אין בעיה, נהדר, תודה. את יכולה להמשיך לדבר בינתיים, חבל על הזמן. בכל מקרה, מה שאני מנסה להגיד לך... כן. מה שבאתי להגיד לך, כשאנחנו בעצם מסתכלים על דת, על זה, אתה חייב להבין שדת נכתבה על ידי בני אדם, ולבן אדם יש אג'נדה ופוליטיקה משלו. כן. עכשיו, הם משתמשים בזה בתור כלי. כלי יכול להיות, אתה יכול לקחת סכין, ואתה יכול לתפור איתה, ואתה יכול למרוח שוקולד על פרוסה. נכון. זה, איך אתה משתמש באותו הכלי, זה שלך לגמרי.
אני רק רוצה לראות פה משהו, לפי מה שאני רואה, חכה שנייה. רגע שנייה אחת. יש לנו תאריך הנפקה? כן, 13/2/2017. 13/2? 2017. שנייה אחת. י"ז בשבט. התשע"ז. וואי, למה השנים שלהם צריכים לפרש אותם כדי לדעת מה השנה בדת היהודית? התשע"ז. עכשיו אני צריך לעשות גימטריה על זה כדי לדעת לחלץ משם שזה 2017? לא, זה לא בדיוק 2017. התשע"ז? בעברי. ככה רשום, י"ז בשבט התשע"ז. שנייה אחת, צריך לדעת, זה 15/3/2017. די לונה, די, תשתיקי אותה רגע. אני רוצה לשלוח לך שיחה עם סוכנת ביטוח, שהיא רוצה לבדוק לנו על ביטוח חיים. מה? ביטוח חיים זה הביטוח הכי טוב שיש. אם אני מת, יהיה לכם הרבה כסף. לא עכשיו, מתישהו אני אמות, לכולנו יש פג תוקף. אבל אני רוצה שיהיה ביטוח חיים יותר חזק, 5 מיליון אני רוצה שתקבלו כשאני מת. אוקיי, עכשיו נשלח לך עוד טופס לחתימה עם הפרטים הנכונים. אוקיי. שבי פה רגע. נשלח כבר? למה את בוכה? כן, שלחתי לך אותו עכשיו, תיכנס רגע להודעות. שנייה, אני עושה פיפי. יהיה בסדר. אין בעיה. תקשיבי, אנחנו מדברים כבר איזה 35 דקות. אני כבר אהיה איתך, אני שולח לך את ההקלטה, את חייבת לשמוע. לא, אני בסדר. טוב, שנייה. יש עוד קצת זמן. עוד 10 דקות אני אתפנה לך. רגע, אני איתך. מסג'ז. מה דיברתי איתו? מה הוא אמר לך? שלום, נשלח לך קישור, יאללה. את מחכה שהוא יחזור אליי. 4 ספרות אחרונות, 4810, זה כבר, הוא ממלא לי אוטומטית, את רואה איזה כיף זה הדיגיטל, אני לא צריך לאגור מידע בראש. מי שיודע רק לאגור מידע בראש, עוד מעט יהיה זומבי, את יודעת למה? למה? כי העולם הזה הולך להתחלף בעבודות הפשוטות, בכל העבודות, סליחה, אני חוזר, כל העבודות יוחלפו על ידי רובוטים ו-AI. כל העבודות. אנחנו רואים את כל הצ'טבוטים האלה שנותנים שירות, אבל הם לא באמת נותנים שירות. בסופו של דבר בן אדם עומד מאחורי זה וצריך לעשות את זה. אז עד שאנחנו נגיע לרמת אופטימיזציה כזאת, ייקח כל כך הרבה זמן. ממש לא, ממש לא. הרי את אמרת שאת כבר יותר קשורה למדע ולקדמה, פחות להיסטוריה, נכון? זאת אומרת, את גם קשורה להיסטוריה, אבל את גם פתוחה למדע ולקדמה. את מחברת את שניהם בגוף שלה. מה שהרבה לא יודעים לעשות. רק אלה שיצאו בשאלה יכולים גם להבין את הדת וגם את העולם החדש. ורק הם, אותם אנשים, יכולים באמת להבין איך לעשות תיקון לעולם הזה. כי הם יודעים כמה דפוק זה הדת היום, וכמה זה טוב להיות חופשי ממחשבות של שליטה ופחד. לא כולם יודעים את זה. יוסי, חתמת לי? סליחה, שנייה. תודה רבה. בינתיים אני נהנה לדבר איתך. לא, אז תראה, זה נושאים שהם מאוד מעניינים. אבל אני אגיד לך עוד משהו. כן. החשיבה הגבוהה היא חשיבה שהיא נהדרת, אבל בסופו של דבר הרוחניות לא נמצאת ברעיונות הגדולים. הרוחניות וההתקרבות אל הרוח זה בדברים הקטנים דווקא. בדיוק. אז זה על לקום בבוקר, על להודות שקמת, הכל בסדר, הכל טוב, אתה זוכה להתעורר לעבודה שאתה אוהב, למשפחה שאתה אוהב, לבית שאתה אוהב. כן, צריך את הדברים הגבוהים, אבל רוחניות אמיתית מסתכמת בדברים הקטנים, בדברים היומיומיים. בעזרה לזולת, למלות את עצמך בחסד באמת, ולא בכסף, כוח ושליטה, כמו שאמרנו כבר. כסף, כוח ושליטה גם יכולים להיות דברים שהם טובים, זה תלוי, שוב, זה הכל הם כלים. מה אתה עושה עם זה? אם הם אצל בן אדם מוסרי, אם הם אצל בן אדם לא מוסרי, הם יכולים לפוצץ את העולם.
תראה, גם מוסר הוא משהו המוסר שיש לי בתור בן אדם, המוסר שיש לך בתור בן אדם, יכול להיות שאנחנו חושבים שהמוסר הוא אותו דבר, אבל הוא לא. כל אחד והתפיסה שלו בנוגע למוסר היא משהו אחרת לגמרי. אבל אם יהיה... רגע, שנייה. אבל אם יהיה איזה מוסר בינלאומי, שזה הקודים של כל... אין דבר כזה מוסר בינלאומי. כי למה? אני נגיד, יש אנשים שנגיד הם צמחונים, טבעונים, שהם לא אוכלים בשר, אוקיי? אוקיי. כי הם מאמינים שזה סבל לחיה, ובאיזה זכות אנחנו בכלל אוכלים אותם. ויש, נגיד, ניקח את ילידי אמריקה, שהם מבחינתם, חלק מהאמונות שלהם, זה לקחת את החיה, לצוד אותה, כן? אבל להשתמש בכל חלק וחלק מאותה חיה, ובככה הם מכבדים אותה. מבחינתם הם מכבדים את החיה. מבחינתם זה מוסרי, ומבחינת הצמחוני טבעוני זה לא מוסרי. אתה לא יכול לקחת מוסר אחד ולהכליל אותו על כלל בני אדם, כי אנחנו הגענו ממקומות שונים, מעולמות שונים, מדתות שונות. זה משהו שאי אפשר לבוא ולעשות קופי-פייסט לכולם. אם היינו עושים קופי-פייסט לכולם, לא היינו בני אדם, היינו בהמות. רגע, סליחה. את יודעת מה התנאים להבאת המשיח? לא. זה גם לא מעניין מה התנאים להבאת המשיח. למה? באמת אני אגיד לך. למה? כי כל מיני רבנים וכל מיני אנשים... חכה שנייה. תלכי לזוהר הקדוש, תלכי לקבלה, תלכי לשם ותביני את התנאים להבאת המשיח, לא מהרבנים, מאלוהים. זה סיסמאות ריקות שאנשים חוזרים עליהם ואומרים אותם לכל מיני אנשים אחרים, ולא משנה מה, אתה חוזר להיות באותו לופ של זה. אין דבר כזה משיח, אתה המשיח. אתה המשיח, אני המשיח, השכן שלך המשיח, כולנו משיח. נכון. איך אנחנו נהיה משיח אם אנחנו נאמץ את כל מה שדיברנו עכשיו? איך להתנתק מהסיסטם ולהתחיל להיות רוחני אמיתי? אבל אנחנו חייבים את האנשים שיהיו בתוך הסיסטם. נכון, אבל איך אנחנו נביא את זה? אין דבר כזה. למה לסיסטם? איזה סיסטם? לסיסטם הנוכחי? אנחנו חייבים אנשים שיהיו חלק מזה. אני חייבת שתחתום לי, תיכנס ושתחתום. אני חותם, הנה חתמתי. יאללה, בואי נמשיך בינתיים. אתה חייב את השוטרים, אתה חייב את השופטים, אתה חייב את העורכי דין, אתה חייב את הרואי חשבון, אתה חייב את האנשים בסיסטם. זה לא משנה איך תסתכל על זה. כל אחד יש לו את החלק שלו בעולם הזה. אבל איך אפשר... אם כולנו נהיה רוחניים... תראה, גם בשנים עברו, אוקיי? היה 12 שבטים, היה כהנים ולוויים שהם אלה שעסקו ברוח, וכל השאר עסקו בחומר. אתה חייב את זה. אי אפשר שכולם יעסקו בחומר או שכולם יעסקו ברוח. אין דבר כזה. שנייה, בטח, יש דבר כזה, תקשיבי. חתמת לי? חתמתי מזמן. אם כל העולם יהיה לפי המדדים שלי, לא נצטרך לא שופטים, לא שוטרים, לא צבא, ולא גבולות בין מדינות. אין דבר כזה, יוסי, במחשבה זה נהדר, בסימס זה נהדר, בעולם שאתה יוצא לעצמך בתוך אפליקציה זה נהדר, אבל בעולם שלנו ביום יום, אם לנו לא היה צבא, השביעי לאוקטובר, זה לא היה 7 לאוקטובר, זה היום שכנראה הורס את כולנו. למה הם כל כך רוצים להרוג אותנו? למה הם כל כך רוצים להשמיד אותנו? זה לא משנה, השנאה של האחר אינה משנה, זה מה שאני יכולה לעשות כדי להגן על עצמי. ואת חושבת שאי אפשר להוציא את השנאה מלבבות האנשים? לא. אז את חושבת שהעולם הזה עבוד? יש שנאה שהיא... אני אתן לך דוגמה. אני מקשיב. יש לי חבר מאוד קרוב שלי, שהוא מנתח בכיר, היה ב-LA, הוא בא לפה לבית חולים שיבה כדי לעזור מכל מה שקרה ב7 לאוקטובר. ואנחנו ישבנו ודיברנו כל כך הרבה אחרי זה, גם הבת שלו הייתה בנו, והיה שם משהו ממש רציני. מה שהוא סיפר לי על הגופות ועל המצבים של האנשים שהם ראו אחרי 7 לאוקטובר, אז לא, אז אני לא מאמינה באנושיות שלהם. יש שנאה כל כך גדולה שיכולה לגרום לבן אדם אחר להתנהג בצורה כזאת, ככה שאני לא מאמינה בזה. והאמונה שלי אינה תלויה באמונה שלי, האמונה שלי תלויה בעובדות. שנייה, את הצלחת לעשות את הצעד הזה, לצאת מהשטיפת מוח של הדת ולהתחיל לחשוב כמו בן אדם חופשי.
את לא חושבת שאפשר לתקן אנשים שהם שטופי מוח? הרי העזתים הם שטופי מוח, שוטפים להם את המוח. שיהיו שטופי מוח. שיהיו שטופי מוח עד מחר, זאת לא הבעיה שלי. זה בוודאי הבעיה שלך, תראי מה קרה לא, ב7 באוקטובר. אבל תראה, נכון, ולמרות מה שקרה ב7 לאוקטובר, אתה לא רואה אותי הולכת ועושה את כל הדברים הנוראים שהם עשו לנו. רק נכון. כי אני רואה מישהי בחיג'אב, רק כי אני שומעת מישהו שמדבר בערבית. אתה לא רואה אותי עושה את זה, נכון? אתה לא רואה אותך עושה את זה. וגם אני רואה את המוח בנוגע לשנאה. אני רואה אותי מתקן להם את הלבבות, זה מה שאני רואה. אני לא... רואה אותי מתקן להם את הלבבות. לא העבודה שלי לתקן לבבות, העבודה שלי היא לתקן את עצמי, את מה שאני עושה. אבל את מבינה שאם אנחנו נתקן להם את הלבבות עוד יעיפו עלינו טיל אטום, זה רק עניין של פיתוח באיראן. לא יהיה להם טיל אטומי, לא יהיה להם את הדברים האלה. למה את חושבת? כי דבר ראשון, טראמפ עלה כרגע לשלטון. כן. זה משהו שאנחנו ראינו. הוא עושה דברים בצורה שהיא מאוד מהירה ומאוד חדה ואינה משתמעת לשני פנים. את יודעת למה? את יודעת למה טראמפ הוא כזה? לא? כי הוא למה רילנטלס. טראמפ הוא כזה? הוא רילנטלס בדיוק כמוני. את יודעת מה זה רילנטלס? כן, אני יודעת מה זה. שלח אז הוא בדיוק הודעה כמוני. מאיילון לכניסה לאזור האישי. כשאת הסיסמה שזה נותן לך, סיסמה בעלת של ספרות. מה את אומרת לי? מה אמרת? אמה? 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 שלחת לפה? מצאתי לך מישהו שיכתוב איתך את הספר מאלף עד תף, יהיה איתך 24 שעות. מי זה? רועי, אחי. רועי אחיך? וואי, הכי טוב בעולם. אז אתה יכול עכשיו, הוא מוכן, שבוע להיות אצלי איתך, תלך אליו. כן. אולי אני אקח אותו לתאילנד ונשב על... שום תאילנד. לא, בתאילנד אנחנו הוא לא נעשה את זה. יכול לעזוב הוא את יבוא איתנו. הוא לא יכול לעזוב את הארץ. למה הוא לא יכול לעזוב את כרגע הארץ? הוא בטיפול זה. הוא באיזה... אמר שהוא עכשיו, יש לו חדר פנוי, תבוא אליו. איפה? באשקלון. אני אסע לאשקלון. כן. ואני אשן אצלו. תשאל אצלו. אני הולך להיות איתו מהבוקר עד הערב 24/7. את לא פוחדת שהוא ישתגע? לא. אני חושבת שזה... הוא יודע ספיק טוב, הוא יכול לעזור לך ואתה יכול לגשת עכשיו. וואי, זה הרעיון הכי טוב שנתת לי עד עכשיו. אוקיי. אז אתה יכול ללכת. תודה. טוב, אני מסיים פה כמה דברים, שולח לך משהו, ואני אלך לרועי. טוב. ואני מבטיח לך שאצל רועי אני גם לא ישן. אני רוצה להיות נקי מהקנאביס, שתאמיני לי שזה לא הקנאביס מדבר פה. ואני אחר כך במקביל אמצא לך מישהו אתה יכול לנהוג אבל? כן, ברור, אני נקי כבר איזה מאז שהשפזו אותי, לא? אני מעשן רק סיגריות. נו, טוב, אז אני עכשיו... תטפל בבאג של אקסטל, כי אחר כך... אני אטפל בבאג של אקסטל, אבל יש דבר יותר דחוף כרגע מהבאג של אקסטל. מה?
מה? כן, לא. ללכת לרועי, לשבת איתו שבוע, אני אתקן להם את הבאג, אבל כרגע יש לי סדרי עדיפויות. אין שום בעיה. מה קורה בג'ומבו? לא רגיל לזה שאנחנו מדברים כל יום איזה כמה פעמים. טוב, דבר איתי כשאתה מתפנה, אני מחכה לך. הכתובת שלו זה אורט 4. תשלחי לי בוואטסאפ, אני אמרתי לך, אין לי זיכרון לשטויות. וואי וואי וואי, איזה תאונה. אימא'לה. אם רק אנשים היו נותנים לרכבים לנהוג לבד, לא היה את כל השיט הזה. לא היה פקקים, לא היה כלום. סבבה. טוב, נני, אני הולך להתקלח, לארגן לי תיק, ואני נוסע לאשקלון. הולך לשבת עם רועי, אולי הוא יבין אותי. וגם נעשה יצירה מטורפת. יאללה. להתראות בינתיים.